שלום לכם, לילה טוב, אני שמחה שהצטרפתם אליי לחדשות הלילה. מיד כל הדברים המעניינים שקרו היום, אבל קודם זה. ערוצי הטלוויזיה הישראלית השונים יצאו מגדרם בשמחת מנצחים לאור השבעת הנשיא ביידן. בגלי צהל השדרנית הודתה שהקול שלה רועד מהתרגשות. בערוץ 12 החיוכים נמרחו כאילו הגיע משיח צדקנו, ובכלל בכל הערוצים דיברו על כך שסוף סוף יש מנהיג חדש לעולם החופשי. למה בעצם? הרי לכאורה אנחנו הישראלים היינו צריכים להיות אסירי תודה על עוצמתה של ישראל בשנים האחרונות, על הסכמי השלום עם מדינות המוסלמיות המתונות, על ביטול הסכם הגרעין עם איראן, על כך שארצות הברית פרשה ממועצת זכויות האדם של האום, על ההכרה ברמת הגולן, על ההכרה בירושלים כבירת מדינת ישראל. לכאורה בשידורים בישראל לפחות היו אולי לאחל בהצלחה לנשיא הנבחר, אבל גם לומר תודה גדולה לנשיא היוצא אוהב ישראל טראמפ. אז למה? אולי כי השמאל הישראלי ונציגיו בתקשורת רואים את נשיאי ארצות הברית לדורותיהם בתור בלם של הימין בישראל. האח הגדול שיעזור להם לרסן את העם הזה שכל הזמן מושך את ההגה ימינה. המלחמה שלהם בימין היא כל כך אובססיבית שהם מוכנים להתעלם מטובת העם שלהם והמדינה שלהם. כן, עד כדי כך. אז תרשו לי להגיד בשם נדמה לי שרוב העם בישראל, תודה רבה טראמפ. God bless you. ועכשיו נשאר חדשות היום. כאמור, אחרי סיום כהונתו של טראמפ, ג'ו ביידן הושבע כנשיא 46 של ארצות הברית. טקס ההשבעה התקיים תחת הבטחה חסרת תקדים של אלפי חיילים, בטקס מצומצם בהשתתפות כ-1,000 איש בלבד. ביידן, בן ה-78, הוא הנשיא המבוגר ביותר בתולדות ארצות הברית. סגניתו, קמלה האריס, עשתה גם היא היסטוריה, כשהושבעה כסגנית הראשונה אי פעם. בטקס שהתקיים תחת הבטחה כבדה של יותר מ-20,000 חיילי המשמר הלאומי, והוא עבר ללא תקלות מיוחדות. ביידן נשא נאום שהיה בו דיסוננס מעניין. מצד אחד הוא תקף את יריבה והאשים אותם שהם הורסים את הדמוקרטיה ואת האמת, ובאותה נשימה הבטיח שהוא גם יאחד את האומה. I, Joseph Robinette Biden Jr., do solemnly swear. I, Joseph Robinette Biden Jr., do solemnly swear. That I will faithfully execute. That I will faithfully execute. The office of President of the United States. Office of President of the United States. And will, to the best of my ability. Will, to the best of my ability. Preserve, protect, and defend. Preserve, protect, and defend. The Constitution of the United States. The Constitution of the United States. So help you God. So help me God. Congratulations, Mr. President. נשיא היוצא דונלד טראמפ ערך טקס פרידה מוושינגטון, ולמעשה מהעם האמריקני. הוא הודה לבוחרים שנתנו בו אמון. הוא מנה את הישגי הממשל שלו בארבע השנים האחרונות, ביניהם את ההישגים הקשורים בישראל. We recognize Jerusalem as the capital of Israel. And recognized Israeli sovereignty over the Golan Heights. As a result of our bold diplomacy and principled realism, we achieved a series of historic peace deals in the Middle East. Nobody believed it could happen. כאן בישראל רבים שלחו את ברכתם לנשיא הנכנס הבא, ובראשם ראש הממשלה נתניהו. Congratulations, President Joe Biden and Vice President Kamala Harris on your historic inauguration. President Biden, you and I have had a warm personal friendship going back many decades. I look forward to working with you to further strengthen the U.S.-Israel alliance, to continue expanding peace between Israel and the Arab world, and to confront common challenges, chief among them, the threat posed by Iran. I wish you the greatest success. God bless the United States of America. God bless Israel. כן, כנראה העבודה שלהם עוד תארך זמן רב, עם לא מעט מאבקי כוח. אנחנו עכשיו למאבק בקורונה. המגפה ממשיכה לצערנו להתפשט, גם לאחר שיותר מ-2,200,000 ישראלים התחסנו כנגד הנגיף, כ-8,000 חולים חדשים מאובחנים בכל יום, ויותר מ-1,000 חולים נמצאים במצב קשה. לצערנו, יש עדיין הפרות סדר בוטות ומקוממות באשקלון,
המשטרה עצרה חתונה בהשתתפות עשרות אנשים, שבה השתתפה גם חולה מאומתת בבית שמש, חתונה נוספת בהשתתפות עשרות אנשים שהפרו את הסגר נעצרה גם היא בידי המשטרה. והנה, אל תחשבו שאלה רק חרדים. הנה תמונות של מסיבת אוזניות ברמת גן, כפי שהגיע אלינו. גם במגזרים נוספים יש הפרות סגר. ולא רואים את התמונות, אבל תאמינו לנו. וגם אל תשכחו את מפירי הסגר הראשונים, מפגיני בלפור שעדיין מפגינים בהמוניהם. לעניין הבא, מזג האוויר, לא, הכנסות, הנה הכנסות, והאם הם יכולים לסייע במאבק בקורונה? כנראה שהם יכלו לעזור, אבל הפוליטיקאים שלנו רבים ביניהם. הקורונה כבת ערובה של אינטרסים פוליטיים, כמה עצוב, אנחנו נרחיב על זה בהמשך. בינתיים מבצע חיסונים נמשך, ביום ראשון ננחתו עוד 550 אלף חיסונים של פייזר. ככל הנראה עניינתי, עדופי הגילים ייפסק השבוע וכל מי שרוצה יוכל להתחסן. פייזר הודיע בינתיים שהחיסון טוב גם למוטציה הבריטית, ואנחנו נקווה לטוב בקרוב. מזג האוויר מוסיף להיות סוער. בעקבות הגשמים מעזים נלכדו היום אב ובנו בשיטפון בעמק הארזים בסמוך לירושלים. השניים נסעו בתוך עמק הארזים עד שהרכב שלהם הוצף במים ונתקע. הם נעמדו על הגג הרכב עד החילוץ שלהם שבוצע בסיוע היחידה לחילוצים מיוחדים של מחוז ירושלים. וגם בשורות טובות יש לנו. רשות המים הודיעה היום שמפלס הכנרת עלה ב6 סנטימטרים ביממה האחרונה. בעקבות כך חסרים רק מטר אחד כדי להגיע לקו העליון האדום. לראשונה העונה ירד שלג גם בצפון רמת הגולן. באתר חרמון ממשיך לרדת שלג לסירוגין. במפלס העליון נערם שלג בגובה של 70 סנטימטרים. אבל אם חיכיתם לבלות באתר המושלג, תאלצו לחכות בגלל הסגר ולהתבונן רק בתמונות האלה. מי שכן זכו ליהנות, או לא בדיוק ליהנות, מהשלג, אלה חיילי גדוד 890, הנה הם כאן במערב. גדוד 890, כבוד אמרו לי להגיד, של חטיבת הצנחנים, נמצאים שם ושומרים עלינו גם בתנאי מזג אוויר קשה, אז תודה. לצהל, עד כאן המבזק שלנו, ואנחנו עכשיו לסיכום היום הפוליטי, מלל ביטון רוזן, הכתב הפוליטי שלנו, שלום. שלום שרה, לילה טוב. לילה טוב, אז אנחנו חודש אחרי פיזור הכנסת, ואני מבינה ממך שיש מי שבכחול לבן גם מתחרט וגם לוקח אחריות על פיזור הכנסת. כן, אז משיחות שאנחנו ככה מקיימים בימים האחרונים, גורמים מאוד בכירים בכחול לבן לשעבר, אומרים לנו מה שקרה, בערב ה-23 לדצמבר, הייתה פרסה, פרסה שיש לנו חלק גדול בה, ואנחנו לוקחים עליה סוג של אחריות בדיעבד. מסתבר שעוד באותו ערב הצליחו להגיע לפשרה עם מפלגת הליכוד, הצליחו באמת להביא את נתניהו לטענתם למצב שהוא ויתר על כלל הדרישות המוצקות שהיו לו, בין אם זה כל הדרישות מניסנקורן, מי שזוכר, ובסופו של דבר אפילו אמרנו לגפני שלא חש בטוב, אתה יכול ללכת הביתה, אנחנו נצליח להשיג את הרוב בכדי להעביר את ההצבעה על דחיית התקציב, והיום מתברר למעשה שהם לוקחים על כך אחריות, וכל מבצע חניוני, מי שזוכר, את אסף זמיר, רם שפע, מיקי חיימוביץ', מסתבר שהייתה שם פרסה, שני הצדדים לא רצו ללכת לבחירות, אבל בגלל טעות פוליטית היום מדינת ישראל בעוד כחודשיים, הולכת לקלפיות שוב. אפשר אז לבכות על חלב שנשפח. אולי אפשר לבכות על חלב שנשפח, אבל הוא לחלוטין כבר נשפח. אנחנו מיד נדבר עם הפרשנים שלנו על ארצות הברית, אבל משהו שקרה ממש לפני זמן קצר, שגרירות ארצות הברית בישראל משנה את השם שלה בטוויטר לשגרירות ישראל, הגדה המערבית ועזה. כן, כן, ללא ספק. לא בזבזו זמן. זה היה נראה רע מאוד, שעדיין הבמות של כניסת ביידן לבית הלבן עדיין נמצאות שם ברחבת הדשא, עדיין הריח של טראמפ נמצא במצעים בבית הלבן, ואנחנו רואים את ההחלטה. אני מקווה שהחליפו שם מצעים. כן, אנחנו רואים את ההחלטה הזאת, ואני יודע להגיד לך שמיד,
קבוצה די גדולה של כתבים, לאו דווקא מהצד הימני של המפה, פונים לדוברות שגרירות ארצות הברית בישראל, שהם טוענים שמדובר באיזשהו דבר טכני בלבד, לא מדובר על איזשהו שינוי מדיניות כלפי ישראל, ואז באמת הדבר מתוקן וחוזר לקדמותו. הם החזירו. בטוויטר, כן, בשגרירות, בעצם שגריר ארצות הברית בישראל, וטוב שנעשה כך, אבל הטעם... מעניין מי עמד מאחורי זה, מפני שהשגרירות עדיין, פרידמן רק היום נפרד באופן רשמי מהשגרירות, עוד לא מונה שגריר זה... להבנתנו מדובר במישהו שכנראה דעתו קצת שונה מהשגריר הקודם, עם אובר מוטיבציה, נכנס לתפקידו, ותוך שעות אמר, אני הולך עם הדבר הזה, אבל טוב מאוד שעשה מי שעשה מבחירי הממשל בארצות הברית, שאמר, אנחנו עדיין נשאיר את זה כך, כן. אבל אולי סימן לבאות. בהחלט סימן לבאות. נחזור אלינו ולפוליטיקה שלנו בימין. אחרי הניצחון של חגית משה בבית היהודי, נפתח פתח לאיחודים שהם לא רק לא ביבי, אלא איחודים מימין לליכוד. איפה הדברים עומדים? כן. אז כפי שחגית משה אמרה, ורק לפני 24 שעות בירחנו אותה על ניצחונה, ניצחונה מפתיע. לא יודע אם סיטציוני, אבל בהחלט מפתיע. נפגשה ודיברה עם בצלאל סמוטריץ', יושב ראש האיחוד הלאומי, במטרה לאחד איתו. דיברה גם עם ראש הממשלה נתניהו, נזכיר. נכון, דיברה איתו במטרה לאחד רשימות. להבנתנו כרגע אין רצון לצרף לשם מפלגות כמו עוצמה יהודית, כמו נועם, כמו יחד של אלי ישי. ממש הערב בסיפור המרכזי התארח גם חבר הכנסת אופיר סופר, מספר 2 באיחוד הלאומי, שכמובן לא אמר שהם מעוניינים או חפצים בעיקרו של איתמר בן גביר, יושב ראש עוצמה יהודית, שגם הוא הגיע והתראיין, והוא דווקא אמר, אני מאוד רוצה להתאחד. להבנתנו בסופו של דבר עלול לקרות התרחיש הבא, הבית היהודי והאיחוד הלאומי התחברו לרשימת הציונות הדתית. כנראה שחגית משה תקבל שם את המקום השני ועוד מקום 4 או 5 למישהו נוסף ממפלגתה. ומה שיקרה, גם עוצמה יהודית, גם נועם, גם רשימת צומת, שבולון זזל בה קיבלה 15,000 קולות במועד ב', וגם כמובן מפלגתו של אלי ישי, שגם לה יש איזשהו סוג של תמיכה, ירוצו. ואם בסופו דבר הרשימה האחרונה שהזכרתי לא תעבור את אחוז החסימה, מדובר על פי הערכות על בזבוז קולות לגוש הימין של בין 70,000 ל-80,000 קולות, שהם באמת יכולים להיות הגרוש ללירה להקמת ממשלת ימין בעתיד. טוב, לצערנו אנחנו למודי ניסיון עם מפלגות כאלה בימין שבזבזו קולות, אבל אנחנו עוד נצטרך להמשיך ולעקוב. תודה רבה על ביטון רוזן שהיית איתנו, שיהיה לך לילה טוב. אנחנו לפרסומות, מיד חוזרים עם פרשנויות על מה שהיה היום בארצות הברית. שבנו אליכם ומצטרפים אלינו שניים, רן ברץ, מייסד אתר מידה ולשעבר ראש מערך ההסברה של משרד ראש הממשלה, שלום. שלום, לילה טוב. לילה טוב, ושלום לגלעד צויק, ישראל היום. היי, מה נשמע? לילה טוב. טוב, אנחנו אחרי לילה שברוב אולפני הטלוויזיה חגגו, כאן בערוץ 20 אולי קצת פחות, אבל בואו נדבר על מה שקורה עם ביידן. הוא לא מבזבז זמן, לא מבזבז רגע, גם הנאום שלו בחלקו, גם הצווים הנשיאותיים שאנחנו כבר יודעים שאמור לתת, וגם... ראינו שלמשל השגרירות של ארצות הברית כאן בישראל שינתה כבר את שמה בעמוד הטוויטר, שגרירות... תקנו חזרה. כן, תקנו לשגרירות ישראל, הגדה המערבית ועזה, הם הולכים להיות מאוד אגרסיביים, לא רן? מאוד מאוד אגרסיביים, הדמוקרטים, הניצחון שלהם הוא לצערי, הוא ניצחון מאוד מאוד מקיף ורחב, הם גם שולטים בקונגרס ובסנאט, וגם יש להם נשיא מאוד, שיהיה מאוד מאוד פרוגרסיבי, ביידן בעצמו אולי לא, אבל רוח הזמן לדחוף אותו שמאלה ושמאלה, ובכל מקרה הצוות המייעץ שלו, זה סגניתו, מאוד מאוד שייכים לשמאל, אפילו הייתי אומר, שמאל שרואה את אובמה קצת כמיינסטרים. מבחינתם אובמה היה קצת מתון ופשרן, ואנחנו הולכים לתקופה, לארבע שנים, מאוד מאוד קשות. עד כדי כך, כלומר, הוא הולך ממש לקחת דברים שטראמפ עשה ולהפוך אותם על פי-אם, גלעד? הוא כבר עושה את זה.
גלעד, כן? כן, כמו שרן אמר, יש דברים שהוא כבר עושה בנושאי פנים. אני הייתי מעודד לשמוע, היה את השימוע של המזכיר המדינה העתידי שלו, שהוא אמר שהשגרירות תישאר בירושלים, ושהוא מתנגד ל-BDS. פחות אהבתי לשמוע שהוא דיבר על שתי המדינות, למרות שזה לא מפתיע, וכמובן זה שהם רוצים לחזור להסכם הגרעין עם איראן. אני חושב שעל פניו המזכיר המדינה הוא באמת אחד מהדמויות היותר מתונות, אבל כמו שאיראן אומר, ביידן מוקף באנשים שהם לאו דווקא מהמיליה של אוהבי ישראל. כן, אבל זה יותר מזה, זה גם יש איזושהי מסורת בארצות הברית, שגם הכברת שסביב הנשיא, בכל זאת משתפים גם את המחנה היריב, כך עשה גם אובמה, אבל סליפי ג'ו לא כזה סליפי כנראה. אובמה לא שיתף כל כך את הרפובליקנים כשהוא העביר את ההסכם הגרעין האיראני. אבל מי היה שם מזכיר המדינה אז כשהוא רק נכנס? הוא לקח מישהו מהרפובליקנים אם אינני טועה? לא, אובמה עבד עם קרי. לא, הילרי קלינטון. אוקיי, בסדר, אז אני התבלבלתי. אני חושבת שאחת מהדמויות שם שבענייני... הוא לקח איזה שר אנרגיה או איזה משהו כזה להיות... משהו יחסית בלתי מזיק. לא, תראי, שרה, המסורת שאת מתארת, מסורת הצודקת לחלוטין, שזה היה נוהג וזו הייתה המסורת הדמוקרטית של ארצות הברית מאז ומעולם, ובעצם הפוליטיקה שלהם מכוונת מאוד לזה, זה די נדיר, זה קרה בהיסטוריה, אבל זה נדיר ששני הבתים והנשיאות הם בידי אותה מפלגה, כל הרוח של הפוליטיקה האמריקאית בהיסטוריה הייתה לנסות להגיע לפשרות שמאזנות ומתנות, ובעצם מובילה להסכמה רחבה. השנים האחרונות הדמוקרטים השתנו, וכבר בתקופת אובמה זה היה מאוד ברור שאין לו שום בעיה לדרוס את הצד השני. חלק גדול מהמנהג הזה של צווים נשיאותיים זה דבר שאובמה הפך אותו לסוג של קרדום לחפור בו בכל ענייני המדיניות. כל פעם שהוא לא קיבל את הסכמת הבתים, הוא פשוט הוציא צו נשיאותי, וביידן, טראמפ קצת המשיך את זה, כי הדמוקרטים סירבו לשתף איתו פעולה, למרות שהוא ניסה, וביידן מהיום הראשון כבר מבהיר, זה לא עניין של מסע ומתן, אנחנו פה שולטים, וכל רוח הדברים תהיה מה שאנחנו נקבע. הרטוריקה שלו אמרה, אני הנשיא של כולם, אבל אתם שקרנים ואנחנו אומרים אמת. כן, זה בדיוק היה איזה דיסוננס כזה בתוך הנאום עצמו. אני רוצה להזכיר שרק לפני בערך שבוע, ביידן השווה סנאטורים רפובליקנים שהעזו לערער על התוצאות בחירות, משהו שהדמוקרטים עשו בעבר, משהו שקורה לא מעט פעמים, הוא השווה אותם בעצם לגבלס. אני לא חושב שזה מסר כל כך מאחד. כן, זה קצת מזכיר לי את השמאל הישראלי, תסכימו איתי, שבאותה נשימה יכולים להגיד כמה הימין מסית, ולהגיד את הדברים הכי איומים על הימין. כן, כשהבעיה היא עכשיו הם בשלטון, אז זה הבעיה בארצות הברית. זאת הבעיה לחלוטין. בוא נדבר על השגריר פרידמן שלנו כאן, שהיה שגריר ארצות הברית בישראל, אבל הוא גם היה די שגריר ישראל בארצות הברית, והפרידה שלו, עד כמה אנחנו נראה כאן שינוי, ומה הייתם רוצים להגיד לפרידמן? רן, נתחיל איתך. טוב, פרידמן בלי ספק היה ידיד, זה היה מאוד מרענן אחרי תקופת אובמה ושפירו, הוא באמת היה ידיד, הוא אהב את ישראל, הוא היה שגריר אוהב, לא במובן הזה של איזה חד צדדיות או משהו כזה, כי אני מניח שאם הפלסטינים היו רוצים לעשות מסע ומתן, אז הוא גם היה באותה מידה מקשיב להם ומנסה לעזור, אבל הוא פשוט אהב את איפה שהוא נמצא, זה היה די ברור שהוא מרגיש פה בבית וטוב לו פה, והוא אוהב את ישראל, והוא אוהב את המסורת, והוא אוהב יהדות, זה היה מאוד מאוד נעים ונחמד. מבחינת מדיניות, אני חושב שטראמפ הרבה פעמים לא כל כך התייעץ איתו ולא כל כך עדכן אותו, אבל עדיין הוא עשה כמיטב יכולתו כדי שבין ירושלים ווושינגטון הכל יזרום חלק והכל יהיה כמה שיותר על מי מנוחות, והיו מאמורות בדרך. היו כמה פעמים שישראלים הצליחו להרגיז את טראמפ ואת הממשל,
והוא עשה כמיטב יכולתו, ואני חושב שאנחנו חייבים לו תודה גדולה, ובאמת אני מאחל לנו שיהיו לנו עוד שגרירים בדמותו בעתיד, כנראה שלא בארבע שנים הקרובות. כן, כנראה שלא. גלעד, אתה רוצה להוסיף עוד מילה על פרידמן? כן, אני חושב שמילה אחת באמת תודה, גם לפרידמן, בכלל לממשל טראמפ על מה שעשו. אנחנו מסתכלים על זה כלמען ישראל, אבל אם מי שצפה למשל בהצהרות של תומכי טראמפ, אתה רואה שהנקודה שבה הוא מדבר על העברת השגרירות לירושלים, היא ממש רגע שמרים שם את כל הקהל, כלומר, נכון. טראמפ ראה בזה גם כהישג מבחינת עצמו, זה לא, הוא כי פעם אנחנו מסתכלים על זה כאילו עשה לנו טובה, אבל מבחינתו, כמו שהוא ראה את זה, כמו שהממשל האמריקאי ראה את זה, הכרה בירושלים, הכרה בהתיישבות ביהודה ושומרון, הכרה בגולן, זה בעצם הכרה בעובדה שישראל לא הולכת לשום מקום, וזה מה שיחזק את השלום. אני ומשוכנע שגם רן מסכימים שזו הדרך, ולכן אנחנו צריכים קצת לצאת מהפוזיציה של, כאילו עשו לנו, טובה, כאילו זרקו לנו איזה עצם. כי הם ראו בזה בעצם. אנחנו רואים באמת שהגיע שלום, וזה מדהים אותי, שעל פי הרטוריקה בממשל הנכנס, כן, הם בעצם רוצים להחזיר דברים לאחור, כי הוא לא לנסות אפילו ללמוד. כן. לפחות כלל, אני לא יודע, אולי בשיחות פנימיות הם כן מבינים שחל פה משהו, כן? אבל לפחות ללמוד ממה שהיה פה בארבע שנים האחרונות. אולי יש משהו באיש עם השיער הקוטום שלפעמים אומר שטויות וגסויות. כן. אבל לפעמים אני רק רוצה להעיר, האישו הגדול כאן זה לא ירושלים ואפילו לא הגולן, בלי ספק שני דברים מאוד טובים ומועילים לישראל ומאוד אהבנו לראות אותם. האישו הגדול זה איראן והיציבות של המזרח התיכון, וטראמפ בעניין הזה קצר הרבה מאוד הישגים, וכל הדברים האלה הולכים להיות מאותגרים מחדש על ידי כל הכוחות, מסין ורוסיה ועד איראן, כולם הולכים לחזור להתערב במזרח התיכון ככל יכולתם, כל המדינות שחתמו איתנו שלום יהיו תחת התקפה, אנחנו, המצב האזורי מאוד, הולך להיות מאוד נפיץ, וזה הרבה יותר מדאיג מאשר אם הם היו מחזירים את השגרירות, לא שגרירות, כי אנחנו פה נכנסים לעידן, אני אומר את זה בצורה הכי פשוטה, פשוט מסוכן. עד כדי כך, כלומר אנחנו בעצם נראה שאותם גורמים ש... ישראל וארצות הברית תרחה לחזק, אותם גורמים מתונים יחסית, הולכים להיות תחת מתקפה. אולי אנחנו יכולים לראות מה שהיה בזמן אובמה, שפשוט העצים דווקא את הגורמים האסלאמיסטיים הקיצוניים. עד משמעית, אצל אובמה זאת הייתה מדיניות מוצהרת, הוא קרא לאיראן כוח אזורי חיובי, הוא חשב שלחזק את איראן זה מה שיוסיף יציבות למזרח התיכון, כמובן שהוא טעה לחלוטין ב-180 מעלות, וטראמפ שחזר להבדיל בין הטובים והרעים, רק עשה סדר ורק הוסיף יציבות, והחוסר יציבות הזה, ועוד בעידן של קורונה, אנחנו צריכים עכשיו להתעשת, כן, להדק את החגורות ולהתחיל להתכונן. כן, עכשיו השאלה עם הבחירות שלנו וההשפעה של מה שקורה בארצות הברית, איך זה ישפיע עלינו? אחד היועצים של, שגדעון סער לקח, אחד מהם שייעץ גם לביידן אל מול טראמפ, צוטט בתור מי שאמר שעברת השגרירות לירושלים הייתה בורות שסייעה לטרור, לאותו יועץ נקרא סטיב שמידס. איך אתם רואים את ההשלכה של מה שקרה שם למה שקורה כאן? גלעד. אני אגב מהצרה הספציפית הזו, אני לא כך, זה לא כך מעניין אותי מה העמדות הפוליטיות של היועצים של שר. מה שכן מעניין אותי, אני גם כתבתי על זה היום טור בישראל היום, זה האופן שבו הם מתנהלים בתוך ארצות הברית. זה יועצים שלכאורה הם באמת רפובליקנים בזה שהם עבדו בממשלים רפובליקנים או עבדו עבור בכירים רפובליקנים, אבל הם עשו הכל לא רק בשביל לגרום להפסד של טראמפ, הם בימים אלה ממש, כן, אחד מהיועצים של שר, הוא מתגאה בזה שהוא מכין רשימות שחורות, זה מקרטיזם מודרני, מטורף, רשימות שחורות של אנשים שעבדו בממשל טראמפ, כדי למנוע מהם פרנסה בעתיד, ועם רטוריקה של אתם לא תברחו מאחריות של מה שעשיתם, זה רטוריקה מטורפת, וואו. כאילו יש פה איזה
משפטי נירנברג החדשים, ומכנים את, את ה, מה שאמרתי מקודם על ביידן, שהוא כינה את הסנאטורים שיראו על הבחירות, שהוא שבר אותם לגבלס, הם מכנים אותם בוגדים. זה הרבה יותר, זה יותר מדאיג אותי. נכון. ואחד היועצים שם לפני איזה שנה, ביזה והלעיג את בוחרי טראמפ, הוא חיכה אותם, כאילו הם לא יודעים מתמטיקה, לא יודעים לקרוא, זה לגמרי כמו שפה הבבונים והמנשקי טמאות, כל הדבר הזה. זה הרבה יותר מטריד אותי, שאלה אנשים ששר בחר לקחת. כן, ופה אני כן רואה באמת את הקשר. הם נפסלו במבחן התוצאה, כן? זה לא שהם הצליחו, הרפובליקנים רובם מאחורי טראמפ. בסדר, אבל זה רק אומר מה אנחנו עלולים לראות כאן במערכת הבחירות הקרובה, ועד כמה כמעט כל דבר שבקדושה, אני אקרא לזה, יכול פשוט להישחט במטרה הקדושה של להעיף את נתניהו. רן, אתה רוצה להתייחס לזה? האמת שזה ספוילר קצת לטור הקרוב שלי במקור ראשון, שיגיע ביום שישי, כי מה שאנחנו הולכים לראות בבחירות האלה זה קמפיין שלילי מאוד מאוד חזק נגד נתניהו והליכוד, שיגיע מצד ימין. ושר לקח בדיוק את האנשים שקראו לעצמם רפובליקנים, אני לא יודע אם הם עדיין קוראים לעצמם, אבל קראו לעצמם רפובליקנים, וכל המטרה שלהם הייתה, מה שנקרא, לדכא את ההצבעה לטראמפ בקרב הימין האמריקאי. וזה קמפיין שלילי, זה נגטיבי, זה מפלג, זה רע, זה מכוער, אבל כנראה שזאת הולכת להיות גם מנת חלקנו בבחירות הקרובות. כן. בוא נדבר רגע על מה שקורה באמת אצלנו כאן ועכשיו, אפילו לא לקראת הבחירות, למרות שהדברים כמובן קשורים, וזה המאבק בקורונה. אנחנו רואים הרבה מאוד הפרות של הסגר, ראינו גם חתונות אצל החרדים ומסיבות אצל החילונים, וכמובן ההפגנות, והניסיון למשל להגדיל כנסות לא הולך, כי הם פשוט רבים בינם לבין עצמם. מאוד מאכזב, לא? מי רוצה לדבר? גלעד. אני אדבר, אוקיי, גלעד. כן, אני חושב שאנשים מדברים, באמת אומרים את המילה אכיפה בררנית, בעצם הכל הופך לפוליטי, אבל הרי רוב האנשים, מעל 90% מהאזרחים, הם לא חושבים באופן פוליטי. כלומר, הם חיים את החיים שלהם. וכשהם רואים אכיפה של החוק שהיא לא שוויונית, זה גורם להם לאבד את האמון באמת, ובשלטון החוק בכל הדבר הזה, כי אתה אומר לעצמך, אני יכול להבין חרדי שאומר לעצמו, רגע, מה, אלה בבלפור רוקדים ועושים מה שהם רוצים ועושים מסיבה, אז מה קורה פה? ומצד שני חילוני אומר לעצמו, רגע, אז החרדים שם בחתונות שלהם, אז מה קורה פה? עכשיו, זה מצחיק, כי בסופו של דבר זה לשמור על החיים של כולנו, ברור. כן, הרי אתם לא סתם לאף אחד. אבל בכל זאת, האינרציה של מה שנקרא של החיים עצמם, של שאתה ללכת לעבוד ובכלל לנהל אורח חיים תקין, יש פה דיסוננס שקשה לגשר עליו. כן. וכן, והאכיפה הבררנית הזו, אנחנו יודעים שגם פה יש פה עניין של משפטיזציה וקשיים שהיועץ המשפטי עושה. נכון, רן, אני רוצה לסיום רק לסיים איתך לגבי הנושא של הכנסות. הייתה ציפייה, כן, שגם מנהיגי הציבור החרדי וגם אחרים יגידו, אנחנו מגדילים את הכנסות, כי הכנסות כנראה לא מרתיעים אנשים. תראי, אני מאוד מאוד מאוכזב מחלק גדול מההנהגה של הציבור, גם בציבורים שאני לא שייך אליהם, כן, בשמאל ובקרב החרדים, חשבתי שיפגינו הרבה יותר אחריות לאומית. אנחנו מגיעים לסף של קריסה של מערכת הבריאות, ומתקוטטים על שטויות, ואנשים לא מקפידים. אני רק רוצה להסביר, בנתונים הקיימים, אם מערכת הבריאות קורסת, התמותה מזנקת. לחלוטין. לא צריך עוד חולי קורונה. לחלוטין, ומיד היה אחריכם. נכון, אנחנו נדבר עם מנהל מחלקת קורונה במעייני הישועה, שיגיד עד כמה הם ממש קורסים. והוא אמר היום שהם מרגישים כמו באיטליה. אז אנחנו נסיים עכשיו, גלעד צוי, קרן ברץ, ממש תודה שהייתם איתנו, ושיהיה לכם לילה מצוין. לילה טוב, תודה. תודה. אנחנו לפרסומות, וכאמור מיד ראיון עם מנהל מחלקת קורונה של מעייני הישועה. כבר חוזרים.
שבנו אליכם, ואנחנו עכשיו נאמר לילה טוב לפרופסור פטריק אליהו סורקין, מנהל מחלקת קורונה במעייני הישועה. אפשר גם להגיד קצין בצבא הצרפתי לשעבר, קיבוצניק לשעבר. אפשר לעשות איתך שעה שלמה שתעניין אותי, אבל היום אנחנו על החזית האמיתית, החזית של הקורונה. אתה מרגיש שאתה נמצא בחזית? לא רק שאני מרגיש, אנחנו חיים את זה, לא, כל הצוות בעצם, שזה במוסד שלנו, בכל בתי חולים שאתה נמצא בטיפול נמרץ, בעצם אתה בחזית, חזית ממש 24 שעות ליממה, מזה קרוב לשנה. עד כמה התמונות הולכות וניות קשות לנגד העיניים? בוא נגיד, אנחנו כעת בגל השלישי, והגל השלישי בעצם מתאפיין במספר רב של אנשים חולים קשה, ובפרט אנשים צעירים, ובפרט בפרט נשים בהיריון, שבעצם באים בספיקת נשימתית קשה ביותר, ואנחנו חייבים לעשות מיד ניתוח קיסרי כדי להציל את החיים שלהם. זה ממש משהו שקורה בבת אחת, אותן נשים בהיריון שמגיעות לספיקה נשימתית? יש מה, זה נקרא חוק הסריות, כן? והחוק הסריות אומר שבשבוע האחרון בעצם קיבלנו 5 נשים בגיל בין 21 ל-34. ואותן נשים הן עם מחלות רקע ידועות? שום דבר. זה עוד נקודה חשובה מאוד. לדעת שבעצם רוב הצעירים, או כמעט 99% מהצעירים, אין להם שום מחלות רקע. איך אתה מסביר את זה? זה לא תמונות שראינו באמת בסבבים הקודמים. אני חושב שכמו החברים שלי ברפואה בארץ או בחוץ לארץ, אין לנו הסבר. הווירוס הזה הוא דבר נורא. אחרי שנה, אני לא חושב שהתקדמנו בהבנה בפעולה שלו בגוף של בן אדם, הוא כל יום אנחנו מופתעים לראות תמונה שונה לחלוטין מה שהכרנו יום קודם או חודשים קודמים. עד כמה העומס הוא משפיע גם על מחלקות אחרות? מה אתה רואה עכשיו בבית החולים? ראיתי שהתבטאת ואמרת אז זה מזכיר לך את מה שהיה באיטליה בתחילת המגפה. נכון, אנחנו בארץ סובלים מחוסר מיטות וציוד ורופאים ואחיות בטיפול נמרץ מזה שנים רבות. לאחרונה בגלל המגיף הזה, כמעט כל היחידות לטיפול נמרץ, אני מדבר על עכשיו, הן מלאות מחולים שסובלים מקורונה. כן. ואז יש בעיה של מקום, יש בעיה של ציוד, ובפרט יש בעיה גם כן של צוות הרפואי ואחים ואחיות. כן, עכשיו אני רוצה לשאול אותך כאדם מאמין, יש לך איזה שן עוד מסר שאתה רוצה להעביר גם במעייני הישועה, הרבה מאוד מהציבור החרדי, או באופן כללי? אתה לומד מזה, ממה שאנחנו עוברים, משהו? אני לומד משהו במובן של מה שאנחנו חיים פה זה אי ודאות מוחלטת מול המחלה. בעצם האי ודאות הזה זה החיים שלנו. בן אדם הולך לעבודה בבוקר, כן? הוא בטוח שבערב הוא יחזור. איפה כתוב? זה לא כתוב. זה בעצם המציאות שלנו שאנחנו חיים בה. והאמונה והתפילות שלנו מאפשרות בעצם להגיע למצב שאנחנו יכולים להשפיע לטובה. עם כמובן מהשגחה הפרטית והקדוש ברוך הוא ששומע את קולנו לעם ישראל שהוא במצוקה כעת בארץ, או לא רק בארץ, גם בחוץ לארץ. וזה בעצם לומדים גם כן את הצניות, אוקיי? הרפואה כביכול יכולה להסביר את הכל, הרפואה לא מסבירה שום דבר, והקדוש ברוך הוא נותן לנו את הדוגמה הקשה, המתמשכת, ואני מקווה זה בעזרת השם עוד מעט נראה דברים טובים, כן. בפרט אחרי החיסון. בדיוק, רציתי להגיד לך, בכל זאת הרפואה והמדע כן מביאים אותנו לחיסון, ועדיין
יש לפחות נשים בהיריון שמתלבטות, בהתחלה אמרו שנשים בהיריון לא תתחסן, עכשיו אומרים דווקא נשים בהיריון כן צריכות להתחסן, אולי אחרים שלא שחוששים מהחיסון, מה אתה אומר לאנשים? העולם הופך להיות בלבול גדול מאוד בכל העולם בנושא של הכל בעצם, הכל נופל. כל החיים הגשמיים נופלים לחלוטין. עכשיו, העניין של החיסון הזה, יש המון אגדות, כביכול מכניסים רנה מסנג'ר בגוף, וכתוצאה מזה זה הולך לשנות את ה-DNA שלנו, או בשפנים הבאות לאחר מכן, יהיה בעיה בפוריות או דברים כאלה, זה אגדות, פשוט אגדות. והרבה אנשים מסתכלים על זה בכל מיני אמצעים, כמו יוטיוב ודברים כאלה. אנחנו בטוחים בשלב זה שבעצם החיסון הזה לא משפיע על ה-DNA כמובן, לא משנה שום דבר, נשאר כמה רגעים, כמה ימים בגוף, והגוף בעצם מייצר נוגדנים. אישה עכשיו בהיריון לפי המלצות של האיגון הישראלי, ולא כן. רק ישראלי, של גינקולוגיה ורופא נשים, כן. אומרים שבעצם אין שום בעיה ואפשר להתחסן. אז אתה ממליץ להתחסן? הרבה אנשים, מיליון פה ועוד כמה מיליונים בעולם, יש קצת תופעות לוואי בהתחלה, וזה הכל בעצם. כן, ולנוכח באמת התמונות המאוד קשות שאתה מתמודד וצוות הרפואי במעייני הישועה ובארץ מתמודדים, אתה אומר, תלכו להתחסן. לסיום, ממש כי אנחנו צריכים לסיים, כואב לך לראות תמונות של הפרות סדר, שאפילו בחתונות של בני אדמו"רים נמצאים המונים ולא מבינים את המגפה? אני חושב שברור שזה כואב. זה כואב, לא רק כואב לי, זה כואב כל עם ישראל, זה כואב גם כן כל הרופאים והאחיות שעובדים בטיפולים רק יום ולילה. כן. ואנחנו מבקשים ומתעננים בשביל שלעם ישראל ישמע את ההנחיות של משרד הבריאות, יעבו את החיסון, ובעזרת השם נראה את הכל, אבל לשמור על ההנחיות זה דבר הכי כדי לשמור על החיים שלנו. כן, פרופסור סורקין. תודה שהיית איתנו, ותודה שאתה נמצא שם בחזית בשנה שלמה. תודה לך. תודה, להתראות. כל טוב. אנחנו מסיימים את היום הזה, כמו בכל יום, ולקראת הלילה שלנו, רוצים לסיים עם פסוקו של יום, ומצטרף אלינו עכשיו דודי הרמלין, ראש המרכז לדיפלומטיה ציבורית. לילה טוב לך. לילה טוב לכם. איזה פסוק בחרת לנו? אני בחרתי מספר, שני פסוקים למעשה, או מקבץ של פסוקים, יותר נכון לומר, משני מראי מקום, כאשר הראשון בהם, מתהילים פרק קכ"ב, והוא הולך כך, אנחנו מדברים על פסוקים זין התת. יהי שלום בחילך, שלווה בארמונותייך. למען אחי ורעי, אדברנה שלום בך, למען בית אדוני אלוהינו, אבקשה טוב לך. אני רואה את זה כמתקשר מאוד למערכת הבחירות הקרובה אלינו, וזה אולי איזשהו ציווי שאנחנו, כל איש ציבור כשהוא מתפלל, איש על פי אמונתו, צריך אולי לנצור את הפסוקים האלה בליבו ובנפשו, שהוא בעצם מייחל לשלווה, למרות כל הוויכוחים, למרות כל המחלוקות, לשלווה, לאחדות ישראל, לדבר שלום, ובעצם מי שרוצה את טובתו של העם, צריך לדבר שלום בך, בך בהקשר של הפסוקים האלה, זה בירושלים, כי הפסוק המקדים הוא שאלו שלום ירושלים, ישלו יואבייך. ואולי ברוח של הדברים האלה, נזכור גם את הדברים, פסוק נוסף מתהילים, שמופיע בסופה של תפילת 18, כאשר אנחנו אומרים למען יחלצו נדידיך, או שיהיה ימינך וענני. ואני חושב שכל איש ציבור צריך פה לקבל על עצמו בפסוק הזה את בעצם את מצוות ואהבת לרעך כמוך. עכשיו, בתור מי שמתעסק בדיפלומטיה ציבורית, אתה בטח יודע עד כמה בדרך כלל אנשים מחפשים לקבל את הקולות שלהם תוך השחרת האחר,
ויהי שלום בחילך, שלווה בארמונותייך. בארמונות שלנו אין כל כך שלווה, זו באמת תפילה חשובה אולי לחלק לכל... אז זו תפילה, תפילה חשובה, וזה בעצם תפילה חשובה, כי זה מאוד קשה גם כשאני פה מדבר, ואני בעצמי פעיל מאוד פוליטית, אני לא אומר פה את זה בצורה של הטפה, אלא בצורה של שינון מה כולנו לקבל על עצמנו, וכל אחד, בוודאי אני, יכול גם לתפוס את עצמו כשהוא קצת מחטיא את המטרה היפה הזאת, ואנחנו כולנו צריכים לקבל על עצמנו להשתדל יותר, אבל לאחר שנבחרי הציבור מגיעים לתפקידיהם, כן. שיזכרו גם את הפסוק הנפלא השני, שהוא מופיע פעמיים גם בתהילים כ"ח וגם בתהילים סמך, ובעצם אומר, למה נחלצון ידידיך או שיעם ועלך וענני? אם אתה רוצה להיבחר אדון, ציבור, אדון איש ציבור יקר, אז תכוון לזה שזה למה נחלצו הידידים, הידידיך, כן. הידידי של הקדוש ברוך הוא זה עם ישראל, ואתה צריך ולא, לומר, אם אני רוצה את התפילות שלי להיבחר, כן. אז למענם. יפה, תודה רבה ששלחת אותנו ללילה טוב עם קצת גובה, דוד ירמלין, ראש המרכז לדיפלומטיה ציבורית, שיהיה לך לילה מצוין. תודה ושנרבה אחדות ונמעט בלשון הרע. אמן. תודה גם לכם צופים יקרים שהייתם איתנו הלילה. עד כאן השידורים שלנו, תצטרפו אלינו גם מחר בשעה 11 להתראות.